יותר מ-100 תלונות ומאות שיחות טלפון זוהמות הגיעו ביממה האחרונה לרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו בעקבות המערכון בתוכנית ארץ נהדרת, בו נעשה שימוש בתפילין כחיקוי לקוקיות של הזמרת נטע ברזילאי. בעיתונות החרדית ובעיתונות הדתית שערה, כך גם במערכת הפוליטית, בשורה של התבטאויות, הנה דברים שאומר היום ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני חושב שלא חייבים להיות, לא חייבים להיות חובשי כיפות כדי להבין את החשיבות של המורשת שלנו לעתיד עמנו. זה מהות הקיום שלנו, זה מה שמבדל אותנו, זה מה שמייחד אותנו, וזה מה שמחזק אותנו. דווקא בימים האחרונים ראיתי איזשהו דבר לכאורה סאטירי, אבל אני רוצה להגיד לכם, אני בעד סאטירה ובעד פרודיות. כולכם יודעים שאנחנו מעט לעת סופגים כמות כזאת, גם כלפינו, וזה בסדר גמור. אין לי בעיה עם זה. אבל יש דברים שפשוט לא עושים. פרופסור אביעד הכהן, נשיא המרכז האקדמי שערי מדע ומשפט, שלום לך. שלום לך ולכל הצופים. פרופסור הכהן, בואו ניקח את מקרה התפילין הזה בארץ נהדרת כמקרה מבחן. אפשר לסרטט את הקו בין סאטירה וחופש ביטוי לבין ביזוי ערכי דת במקרה הזה? בוודאי שאפשר, זה בסופו של דבר שאלה של שכל ישר, של טעם טוב. ברור שיכולות להיות מחלוקות בשוליים, אבל יש דברים שאני חושב שכולנו נסכים עליהם, שגם סאטירה טובה וגם חוש הומור מפותח אינם מתירים אותם, החל משימוש בסמלי שואה, והמשך בפגיעה, למשל ברגשות של משפחות של חללי צה"ל, או של ניצולי שואה, וגם רגשות דתיים הם בכלל זה. אז אם הפגיעה ברגשות הדתיים הייתה מחויבת המציאות, זה היה באמת המסר המרכזי של הסאטירה הזאת, הייתי יכול להבין את זה, אבל במקרה הזה, מי שראה את התוכנית מבין שלא היה לזה שום קשר לדת, אלא שעל הדרך עשו איזה שימוש בסמל דתי, בין אם זה נעשה בכוונה ובין אם לא, בוודאי שזה פוגע ברגשות של הרבה מאוד אנשים. כן. אני רק רוצה לתאר ולדמיין לעצמי ולכולנו מה היה קורה אם היו משתמשים בסמלים של דתות אחרות. אני חושב שאז היינו שומעים הרבה יותר קולות זעקה ממה ששמענו. אז היחס של מערכת המשפט הוא שונה כאשר זה נוגע ליהודים, לנוצרים ולמוסלמים. מה מלמד אותנו הניסיון בעניין? אז קודם כל, החוק כמובן הוא עיוור. יש לנו סעיף בחוק העונשין שאומר שפגיעה ברגשי דת היא עבירה פלילית, בשונה מפגיעה ברגשות אחרים. הבעיה היא כפולה, הבעיה היא שהחוק מדבר על פגיעה עמוקה ברגשות, כמובן שזה מושגים מאוד עמומים שקשה מאוד להגדיר אותם. והדבר השני, כפי שקורה בהרבה מאוד סעיפים פליליים שמתנגשים עם חופש הביטוי, זה שבתי המשפט, קודם כל נתחיל עוד עליהם במשטרה, רשויות האכיפה ממעטות מאוד להגיש כתבי אישום ואפילו לחקור כשמדובר בפגיעה ברגשות יהודיים. הם עושים את זה יותר כאשר מדובר למשל ביריקה על צלבים או בפגיעה ברגשות של בני הדת המוסלמית או דתות אחרות. Okay. וגם בתי המשפט, ופה כמובן אפשר להוכיח את זה מבחינה אמפירית, כאשר היה מדובר בפגיעה ברגשות למשל של הדת הנוצרית או של הדת המוסלמית, בתי המשפט, באותם מקרים נדירים, אני מדגיש, עדיין מקרים נדירים, החמירו בענישה וגם הרשיעו, כשמדובר ברגשות של יהודים, בתי המשפט בדרך כלל נוטים לומר שחופש הביטוי גובר. אני אומר שוב, זה אולי תוצאה שיכולה להסתבר, אבל בוודאי היא לא מסבירה את האפליה בין הדתות השונות. אני גם לא חושב שתמיד היא מוצדקת. פרופסור אביעד הכהן, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה רבה לך, הולכה לתפים. שניים איתנו, אבי שושן, כתב ומבקר תרבות ויינט. אבי, שלום, לילה טוב לך, ולילה טוב גם לך, גואל וקנין, איש תקשורת, מנכ"ל מוסדות הבבא סאלי. אבי, אני אתחיל איתך. אתה יודע שהבבא סאלי זה דוד של אמא שלי. אני הנכד של הבבא חאקי. נו, ראיתם מה קרה כאן עכשיו? מדהים. זה לא ציפית. לא ציפיתי לזה, לא. אבל הנה זה קרה. נטע ברזילאי. תגידו, יכול להיות שארץ נהדרת עשו על כולנו סיבוב, שכולנו נפלנו לתוך המלכודת הזאת אתמול, לרוץ ולהזדעזע מהדבר הזה? זה מה שהם רוצו. אני לא חושב שהם ידעו את מה שהם עשו. כי אני חושב שמהחוויה שלי, עם היכרות שלי, עם הסצנה תל אביב ואת הברנצ'ה התקשורתית, זה סוג של ניתוק מסוים שבאמת הם לא, הם לא גדלו לתוך זה, הם לא מבינים לתוך זה, ואולי מבורות, באמת מבורות,
הם לא מבינים שלקחת תפילין ולשים אותם במערכון, שנגיד שהדמות של ראובן מתפלל, זה טבעי וזה לגיטימי, אין שום בעיה. אפשר להשתמש בתפילין אם אתה חלק מדבר שהוא טבעי ומתבקש. להפוך אותם לקוקיות שנטע ברזילאי, להכחיך אותם, זה כבר משהו שמביע שנאה, וזה מביע בוז. וזה בוז לכל מה שהם. הם חושבים שזה לא נכון ולא ראוי, שזה דת, מסורת, יהדות, אמונה, שהם מבחינתם, אנחנו נחנך אותם. אבל זאת אולי צורה אחת לחשוב על זה, אבל צורה אחרת יכולה להיות שבארץ נהדרת ישבו, אמרו, איך אנחנו עושים בז, איך אנחנו עושים רעש מול האח הגדול, שומרים על הכוח שלנו, בחשיפה, ברייטינג, צריך איזושהי פרובוקציה. אין ספק שמאז הפיצול, אם נדבר על ארץ נהדרת, הרי הם ירדו מ-32-33% רייטינג, ירדו ל-19%, והם גאים שהם עקפו את האח הגדול. עדיין 19% זה משהו 81% מהמדינה לא צפה בהם. המהדורת השבט הקדושה הזאת, שאנחנו הפכנו אותה לפרה קדושה של, של, בירת הסטיריקה של ישראל, היא בסופו של דבר... לא הרבה רואים אותה במדינה. זה לא הקונצנזוס המרכזי. זה לא 45% רייטינג שהיה לאירוויזיון שבאמת כל המדינה, מדינת ישראל ישבה. וזה פה הטעות שהתקשורת לוקחת את ארץ נהדרת והופכת אותה לאי הסטנדרט לבידור ולהומור הישראלי. עכשיו, אני מאמין שכל מי שצפה בבית וכן ראה את התוכנית, בסופו של דבר רוצה לצחוק, רוצה ליהנות, רוצה ליהנות מהבידור של התוכנית. הוא לא רוצה להתבזות, הוא לא רוצה להרגיש שבזים לו. והבוז הזה, שזה הולך באופן מגמתי, שזה גם ארץ נהדרת, כמובן ליאור שליין, שעם המערכונים האינסופיים שלו, על למה אין אלוהים ולמה מי שמאמין באלוהים הוא אידיוט, בסופו של דבר אנחנו, הדור שלנו, הצופים היום, כבר לא יכולים יותר להרגיש שצוחקים עליהם בפרצוף, כי אנחנו מבינים שלא צוחקים איתנו, אלא שצוחקים עלינו. גואל, אתה מרגיש שבזים לך כאדם חרדי, כאיש שחי בתוך החברה החרדית, שתוכניות הסאטירה בישראל, אולי התקשורת הישראלית בכלל, רואה בך כאדם חרדי, ככזה שאפשר לבוז לו פעם אחר פעם. טוב, אני שאלת פה כמה שאלות, ואני אתן גם כמה תשובות. אני גם מתייחס לדברים שהוא אמר. אף אחד לא בז לי, אף אחד גם לא יכול לבוז לי. אני בוחר להלב, אני בוחר שלא להלב ממה שאני רוצה או לא רוצה. אני גם לא נפגעתי מתוך, ממה שקרה שם, אבל אני גם לא הופך אותם לכאלה תמימים. זה לא שאנחנו העצמנו אותם. כל מי שלמד את המבוא לתקשורת מבין שהטראפיק שמייצר את כתבה לפני או אחרי או בתגובות, זה חלק מהמשחק עצמו. טראפיק, כמות החשיפה. והם ידעו מה הולך להיות אחרי דבר כזה, כשנכנס שחקן. עכשיו, קודם כל צריך לזכור, הקטע פה לא היה תפילין, הקטע פה היה בנט, ואולי נטע ברזילאי על צורת המראה החיצוני שלה. ברמה אישית לא נפגעתי, אף אחד לא בז לי, הרי זה ברור לי באופן ודאי שיש איזשהו כיתוב בחברה הישראלית, ואפילו אפשר לקרוא לזה שנאה בין ציבור חילוני, ברנג'אי, תל אביבי, כמו שהוא הגדיר את זה, לבין שאר הציבור המסורתי, ומעבר לזה אפילו הציבור החרדי. אבל לבוא להגיד שנפגעתי, לא. לא, זה קצת לא משתלם, אתה יודע, עם התגובות שאנחנו רואים מתוך החברה החרדית, גם של אריה דרי, גם של הרב ליצמן אתמול. אגב, דבר שהוא קצת מקומם בעיניי, כי כאילו הפקרנו את העניין הזה של תפילין, שזה סמל יהודי מובהק, כאילו כל הסיפור הזה של פגיעה בתפילין, בערך הזה, זה משהו שהוא רק בעיה של החרדים או של הדתיים. זה התחיל כמי שהובילו את זה ראשונים, זה באמת היו אריה דרי, אלי ישי, אבל אחר כך אתה ראית שזה תפס למקום שכלל החברה הישראלית וכלל הציבור המסורתי המאמין בחברה. הנקודה פה היא לא הציבור החרדי, וזה לא הציבור שנפגע או לא נפגע. הנקודה פה זה שמגיעים, הגענו למצב שיהודים, אחים שלנו מסוגלים לקחת את אחד מהסמלים המובהקים של היהדות שעליו נרצחו יהודים לאורך שנים ומסרו את נפשם על הדבר הזה, והופכים אותו לאיזה כלי שרת בתוך איזה, נקרא לזה דחקה שהם עושים על ידי פוליטיקאי או אמן או אני לא יודע מה. אבל זה החלק המצער בכל הסיפור, שאין גבולות. אבל שוב, אנחנו הגענו למצב, גם בתוכנית הזו, גם בתוכניות גב האומה, בערוצים, זאת אומרת שכל פעם יש קו אדום ואז מנסים לחצות אותו ומתנצלים, אבל כבר חצינו אותו, אז כבר הקו אדום הבא, הוא נמצא הרבה יותר רחוק, פתאום נהיה יותר משמעותי. עכשיו, נכון שאנחנו אומרים, אף אחד הרי לא יעשה את זה לא לצלב, ולא לכן איזה סמל אסלאמי, אסלאמיסטי כזה או אחר, אבל בשורה התחתונה, זה החלק הכואב, שיהודים, אחים שלנו, יכולים לקחת דבר שהוא כל כך יהודי וכל כך חשוב, ולהשתמש בו כמייצג לאיזה קטע סטירי. אבי, יכול להיות שאם הקו של ארץ נהדרת ושל תוכניות הסטירה האחרות, שהוא קו אנטי-דתי ואנטי-מסורתי, מאוד מאוד מובהק לאורך הזמן. אם הוא היה מגוון, נגדיר את זה כך, לאורך הדרך, יכול להיות שהביקורת שלנו הייתה אחרת בנקודת הזמן הזאת? תשמע, שהיום הרבה אמרו לי, אבל תשמע, הם צוחקים על יאיר לפיד וצוחקים על בוז'י,
אבל מה שמי שצופה בארץ נהדרת, ומי שגם אם לא צופה אבל הוא שומע, הקו שמאחד לאורך כל הזמן זה פחות הימין ושמאל, כי אתה יכול להגיד שכן פוליטיקאים ימין ופוליטיקאים שמאל, זה הבוז שאתה מרגיש אותו כל הזמן לכל מה שהוא מייצג מסורת יהודית. הם יכולים לא להאמין, וזה זכותם לגמרי, אין פה כפייה דתית, וגם יכולים להגיד מה שהם רוצים. אבל התחושה היא שהם כל הזמן מחדש, כדי לחצות קו, כדי לשחוט איזה פרה קדושה, כדי להגזים, כדי להראות לכם, להראות לצופים, אנחנו יודעים יותר טוב מכם, אנחנו נבוז לכם, אנחנו נגחך אתכם, וניקח את הדבר שהוא הכי סמל שקדוש ביניכם. אבל נפגע בנקודה, למה? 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 א', אני מאמין מניסיון שלי ומחוויה שלי אישית, בכלי תקשורת אחר, זה הרבה פעמים נובע מבורות. באמת, כמו שהרב עובדיה בזמנו אמר, תינוק שנשבע, הם לא גדלו לתוך זה, הם לא מכירים את כל, לא מכירים הרבה מהם את העולם של המתקנת ביהדות. אולי זה חלק ממגמה, כי אם לפני שבועיים אנחנו רואים את אותה כתבה שעסקנו בה כאן, בתאגיד, על יובל המבולבל, כלומר, רואים את יובל המבולבל, אומר לילדים, תגידו שמה ישראל, ומזדעקים, ועושים מזה כתבה ורעש, וכאילו שמה ישראל, אז הוא אמר לילדים להגיד שמה ישראל. אז הנה בא עכשיו העניין הזה של הסתירה, כלומר, יש כאן באמת ניסיון לגדוע כל סממן יהודי פעם אחר פעם. אז פעם עושים את זה בכתבות במהדורות חדשות, ופעם עושים את זה בתוכניות סתירה. אני חושב שמה שקורה זה שהם, יש להם פחד גדול מאוד ממילה שיצאה בשנה האחרונה, וזה הדתה. שכאילו אנחנו הולכים להדתה ועושים פה כפייה דתית, אבל למעשה מה שקורה פה זה כפייה חילונית. כי אף אחד לא חופה עליהם להניח תפילים. אתה יודע, שיש את הנציג של חב"ד במרכז מקדוש שוסטר בצפון תל אביב, הרי יש מלחמות לגרש אותו מפחד מפן מה הוא יעשה. עכשיו, תתעמקו, תלמדו. עכשיו, אתם לא רוצים, אל תתעמקו ואל תלמדו, זה לא עניין, זה לא, תעשו מה שאתם רוצים. אבל הצורך הזה כל הזמן להראות שאנחנו יודעים יותר טוב, שאנחנו, אתם לא מאמינים בזה, אוקיי, אתם מבחינתנו, כמו שהיום היה ביקורת על הבבא סאלי בעיתון הארץ, שמתייחסת לאנשים מאמינים ומסורתיים, כן, כאנשים שהם לא אינטליגנטיים. שודרה כאן אתמול בערוץ 20 גואל, אתה רוצה להתייחס לזה במילה? רוגל אלפר, מספיק התייחסתי? יותר מדי אתה אומר. היא אומר, נו, אז מה זה, אז רוגל אלפר כתב, אז יהיה בסדר, אף אחד לא מתייחס אליו בינתיים, עוד לא ראינו מנהיג אחד בעולם, בכלל, לא בעולם היהודי, בכלל בעולם, ש34 שנים אחרי שהוא נפטר, ומיליוני בני אדם היו כבר במקום קברו, וכל שנה מגיעים מאות אלפים, אז רוגל אלפר כתב, עדיין יש יותר אנשים שמגיעים ביום-יום לקבר הבבא סאלי, עם אלה שקוראים את הטורים של רוגל אלפר. אז זה הניתוק הגדול ביותר. זה הניתוק, אתה יודע, הזלזול באמונה של מאות אלפים, שזה בא לידי ביטוי גם בדבר הזה, וגם במה שארץ נהדר. וזה לא כל הדרך, מגרבוז וכו' וכו'. אני מסכים שזה מגיע ממקום של בורות, אבל הסיבה, זה מגיע מבורות, אבל הסיבה שעושים את זה במדיה, הסיבה שעושים את זה במדיה, זה נטו לייצר, הנה, אתה רואה, אנחנו עכשיו מדברים על זה, שאתה ואני לא מסכימים עם שום, עם אף דבר שקרה שם, ואנשים, וריטווטו את זה בציוצים, גם אנשים חרדים. השאלה אז מה אתה בעצם אומר, אם צריך לתת להם במה או שלא צריך להתעלם, ואם אתה מתעלם, מצד אחד אתה גם משחק לידיים שלהם, כי אז לקופה מיה עוד קו ועוד. והנה חזרנו לנקודת ההתחלה של השיחה הזו. חברים, היה מעניין, תודה רבה לכם שבאתם, אבי שושן וגואל וקנין, תודה רבה לכם.